בפרק הבא של ששטוס 2022. אתם חמשת הגדולים של ששטוס 2022! זה מרגש בטירוף. היום אנחנו נוחתים ברוסיה. קפטנים, תסתכלו לקרחון הזה טוב טוב בעיניים. היה לי קר בטירוף. אוי, זה קפוא. קר לי. טק, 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 טק. כל הקפטנים שלנו נלחמים לכרטיס כניסה לחצי הגמר. אני ממש ממש חייב שזה יהיה שלי. אך, זה כואב. שום דבר לא עזר. עמית, אתה מפריט עליי. אני לא רואה בעיניים, אני מטורף על המשימה. בששטוס, כמו בששטוס, הכל יכול לקרות. ראשונה העונה, בקיר הגורלות הזה, אנחנו ניפרד משני קפטנים. כן, קפטנים, אנחנו בקיר גורלות של הדחה כפולה. מה? הדחה כפולה? שתיים מאיתנו הולכים? מה?